עובדים בארגון שרוצה לעשות טוב בעולם? מדהים! אז אתם בטח יודעים שהיום חברות לא נמדדות רק במוצרים שלהן, אלא גם בערכים שלהן. הכירו את התו של ויגן פרנדלי לחברות ומעסיקים. תו רשמי עבור חברות הדוגלות בשמירה על הבריאות שלנו, סביבה ובעלי חיים, על ידי הנגשת אורח חיים טבעוני בתוך החברה. ואם כבר ראיתם את התו הזה בעבר, זה לא במקרה. תו ויגן פרנדלי מסמן כבר אלפי מסעדות, עסקים ומוצרים, והוא הפך לסמל בקרב הקהילה הטבעונית. וזו לא סתם קהילה. תוך כמה שנים מדינת ישראל הפכה להיות המדינה הטבעונית בעולם עם כחצי מיליון טבעונים, וביניהם עשרות אלפי אנשים עובדים בחברות המובילות במשק. וזה כוח, כי הכנסת התו לחברה שלכם היא הרבה יותר מהצהרה. זו הוכחה שאכפת לחברה שלכם. וכל מה שזה דורש מכם זה דבר מאוד פשוט. להנגיש אופציות טבעוניות לעובדי החברה, במטבחונים, באירועים ובריאות המשרד. וזה שווה, כי מאותו רגע אתם תופיעו בכל המדיות של ויגן פרנדלי, הכוללות חשיפה מול מאות אלפי אנשים. תוכלו להשתמש בלב שלנו במשרד שלכם, באירועי חברה, ואפילו באתר או בעמוד הפייסבוק שלכם. בקיצור, איפה שתרצו. תוכלו לפרסם אצלנו משרות פתוחות, תוכלו לפנק את העובדים שלכם עם מתנות והנחות בשווי מאות שקלים בכל חודש דרך האפליקציה שלנו. והכי חשוב, אתם תעניקו לעובדיכם את הידיעה שמכבדים את הערכים שלהם ושגם לכם אכפת. כולם מרוויחים. אתם, העובדים, הסביבה ובעלי החיים. עשרו איתנו קשר והצטרפו למשפחת ויגן פרנדלי.